חד גדיא, חד גדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה שונרה ואחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה חלבה ונשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה חונרה והיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה נורה ושרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה מאיה וחווה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה תורה ושתה למאיה, דחבה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה השוחט ושחט לתורה, דשתה למאיה, דחבה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה מלאך המוות ושחט ושוחט, דשחט לתורה, דשתה למאיה, דחבה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשק לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבינה בביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא, ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט למלאך המוות, דשחט לשוחט, דשחט לתורה, דשתה למאיה, דחבה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דאחלה לגדיא, דזבין אבא ביתרי זוזי, חד גדיא, חד גדיא.